ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, אנחנו ביום חמישי, השני לפברואר 2023, ובינר שווקים, ואיזה חגיגה יש לנו בשווקים היום, כשמדדי ארה״ב פורצים את הרמות שכל כך חיכינו להן, ונשאלת כמובן השאלה הכי חשובה, האם הפריצה הזאת היא פריצה אמיתית? אני בטוח שאתם תופתעו מהתשובה שאני אשיב עליה כמובן בהמשך בניתוח של המדדים אבל אני את הוובינר הזה רוצה לפתוח קודם כל עם מבט על מספר מניות שאני חושב שהן מאוד מעניינות כתוצאה ממה שקורה כרגע בשווקים לאחר מכן אנחנו נעבור לניתוח הרגיל כמו שאני עושה מדי שבוע, למעשה כל יומיים כשאני מנתח את המדדים אז בואו נתחיל עם מבט על שבע מניות שכדאי שנשים לב אליהן. על המסך אנחנו רואים ארבע מתוך השבע, אני אציג בהתחלה ארבע מניות ולאחר מכן שלוש מניות נוספות. ארבע מניות שאנחנו רואים כרגע על המסך, אמזון, אנדווידיה, בוטס ו-CCL. ארבע המניות האלה הן ארבע מניות מאוד מעניינות גם מבחינת המבנה שלהן וגם לכך שכל הארבעה האלה ועוד רבים אחרים או אחרות, מניות אחרות, הגיעו כעת למצבי קיצון. למשל, בוץ, אפשר לראות כבר מצב של טיוטי. אני מזכיר לכם שבוץ, זאת מבחינתי תעודת הסל בין החשובות שיש תעודת צהל שעוסקת בכל מה שקשור artificial Intelligence, ב-AI, בינה מלאכותית. אפשר לראות שבוץ פרצה ועשתה זאת בגאון, היא עשתה זאת למעשה כבר אתמול היא פרצה, והגיעה היום למצב של TOT, שאומר שרבים הסיכויים שאנחנו נראה את בוץ עושה את סיבוב הפרצה. עכשיו זה לא רק בוץ, יש לנו עוד הרבה... מאות או עשרות של מניות שהגיעו כתוצאה מהעליות האחרונות למצבי TOT שמן הסתם אמורות לעשות את סיבוב הפרסה. אם אני אתחיל עם אמזון, בואו נסתכל רגע על אמזון. למה אמזון היא מעניינת? אפשר לראות שאמזון פורצת גם היא שני שלבים או שני, שתי רמות חשובות הרמה החשובה הראשונה הייתה רמה של שלב 4 של מגמה יורדת זה היה 1, 2, 3, הנה 4, הנה עוד פעם 4, קו גבול מתחת לזה מתהווה לנו איזושהי אפשרות ליצירה של מגמה עולה הנה אחד, הנה 2 והנה הפריצה של הימים האחרונים כשאמזון היום גם פותחת בפער מעל המסחר של אתמול, סוגרת לחלוטין את הפער שהיה כאן. אפשר לראות, היה לנו פה פער שהיווה עד אתמול משוכה. אפשר לראות שאמזון סגרה ממש על הקו של הרמה התחתונה של פער המחירים, והיום אפילו קופצת מעל הרמה הזאת, תוך כדי כך שהיא למעשה נכנסת למצב של קיצון אפשר לראות עכשיו אמזון נכנסת פנימה יכול להיות שהיא עוד תמשיך עוד יומיים עוד עוד יום עוד, יום, עוד יומיים ואפילו גם שלושה ימים עד שתיכנס לטוט ויכול להיות שהיא כבר תעשה את סיבוב הפרסה כאשר אנחנו מסתכלים פה על כמה רמות כרמות ש... שהיא יכולה לרדת אליהן אז קודם כל הרמה התחתונה העליונה של פער המחירים והאפשרות השנייה, שתרד קצת יותר למטה, לרמה הכי טובה מבחינתי, קו הגבול, כמו שראינו מעבר לכך, האזור של 105 דולר למניה. זאת אומרת, אם היא תעשה את הירידה ל-105, זה יהיה מבחינתנו הזדמנות טובה להצטרף לאמזון במחיר מופחת. שוב, אמזון יכולה להמשיך, יש לה עוד מצב. יש לה עוד קצת זמן עד שתגיע כאן למצב של קיצון, אבל כרגע אני לא יכול להיכנס לאמזון מהסיבה הפשוטה, פאוור מעל 70, שזה הציון של כאן, לא מאפשר לי להיכנס למניות כי היא מוגדרת כרגע כמניה שנמצאת בסיכון גבוה לכך שתעשה איזשהו תיקון, שיהיה כמובן מתבקש לאור העליות האחרונות של המניה. אם אני מסתכל על מעצמת הכסף אפשר לראות שיש תאימות מלאה בין מעצמת הכסף לגרף המחירים זאת אומרת יש אישור לפריצה שאנחנו רואים כאן באמזון זאת מנהל הראשונה שהיא מעניינת מאוד אינדווידיה גם אינדווידיה קח את זה קצת אחורנית תסתכלו על שלב 4 של אינדווידיה איפה הוא נמצא? כאן תראו מה היא עשתה אתמול, הגיעה עד הקו כשלב 4 של המגמה היורדת והיום פורצת מעל, מזכיר פחות או יותר גם את טסלה עם המאה ה-66 שהיה שלב 4 של מגמה יורדת וטסלה עלתה מעל לרמה הזאת כאשר היא מפגינה למעשה עוצמה. אם אנחנו מסתכלים כאן מה הדבר הכי טוב שאינדווידיה יכולה לעשות זה לעשות את התיקון שהיא כבר למעשה עשתה אותו כאן וזה ירידה לשלב 4 של המגמה עולה, 1, 2, פריצה, חזרה, נותנת לנו כאן הזדמנות להצטרף יכול להיות שהיא לפה, יכול להיות שהיא תתעכב אה, ברמה קצת יותר גבוהה ומכאן היא תמשיך הלאה בואו נסתכל מה קורה על הקיצון שלה תראו איך היא מתקרבת למצב של TOT, כרגע ה-Power 94, Power 100, זה מצב של TOT, שבו eh, מעל 90% הסתברות שהמניה תעשה את סיבוב הפרסה. לכן גם נווידיה, אני לא יכול להיכנס, אבל לא הבאתי את, את, את המניות האלה כדי שתעשו שורט על המניות האלה, אלא הבאתי אותן כדי שאתם תראו את הפוטנציאל שיש למניות האלה, כרגע עם הפריצה והמעבר למגמה עולה על גרף יומי. אם אנחנו נסתכל... על המרחק שיש לנו באינדווידיה, זה המרחק מהיכן שהיא הייתה בשיא שלה. זאת אומרת, יש לה אולי אפילו כפול ממה שהיא עשתה עד עכשיו. אם אני מסתכל, גם דרך אגב אמזון, אם תסתכלו על אמזון, תראו איפה אמזון נמצאת ביחס לגבוה. כל המניות האלה שכרגע מייצרות מגמה עולה על גרף יומי, אלו מניות שצריך להיות מאוד מאוד סבלניים ולקחת את זה ברגע שהמניה א' מגיעה לתחנה ב' לא נמצאת בקיצון ויש הרבה הרבה זמן עד אשר או הרבה מרווח עד אשר היא תגיע בכלל אל השיא שלה אם אני מסתכל על עוד מניה ccl ccl קרניבל, תראו מה היא עושה היום, ואני מסמן פה את הרמה, קו גבול, תראו איזה קו גבול מושלם, 1, 2, 3, 4, 4, והיום היא פורצת ונותנת למעשה, אה, עוברת למגמה עולה על גרף יומי, תראו איזה בישול יפה מתחת לקו הגבול וכעת היא עולה מעליו, אבל גם במקרה הזה, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שקרניבה נמצאת בפאור של 92 זאת אומרת אנחנו יודעים שהמניה הזאת אמורה לעשות את התיקון שלה לכן הפריצה כרגע היא לא פריצה שאני יכול להצטרף אליה אלא אני צריך לחכות שהיא תעשה את התיקון שלה והתיקון הראשון יהיה למעשה הקרוב ביותר שנמצא כאן 1,2,3 וירידה לאזור של ה-11 דולר למניה ייתן לנו שלב ארבע של מגמה עולה, בהחלט גם קרניבל מאוד מאוד מעניינת. והמניה הרביעית כאן, בוץ, שבוץ כבר נותנת לנו את החץ, אומרת פאוור שווה 100. בוץ כבר נמצאת כרגע במצב של טיוטי, תראו את הרמה החשובה בבוץ. זהו למעשה שלב 4 הראשון שבוטס תגיע אליו 1, 2, 3 והגעה עד הרמה הזאת של 25, 70 תיתן לנו למעשה שלב 4 של מגמה יורדת. מאידך אפשר לראות שבוטס פרצה את כל השיאים שהיו כאן ולכן כרגע היא מיועדת קודם כל לרדת לאזור של 24 24 וחצי. ואם היא תרד אפילו טיפה מתחת, עוד יותר טוב, גם בוץ למעשה עברה למגמה עולה על גרף יומי, בהחלט מאוד מאוד אה, מעניינת. אלו ארבע מניות, כרגע מבחינתי היותר אולי מוכרות בואו נסתכל על שלוש מניות אולי טיפה פחות או יותר ספקולטיביות מאשר המניות האלה בואו נסתכל יש לנו פה את מניית פיבר, יש לנו פה את PACW, ויש לנו כאן את טילרי שלוש מניות, אולי חלק מהן אנונימיות, טילרי יותר אה, אה, מוכרת, גם פיבר מוכרת ופיבר למשל עולה היום אה, 20% אחוז. בואו נסתכל מה קורה בפיבר, תראו כמה זמן פיבר טשטשה ותראו את מה פיבר פורצת, את הרמה הכי גבוהה שהייתה כאן בחודשים האחרונים, זאת אומרת כאן היא עברה למגמה עולה על גרף יומי, כאן היא גם אומרת אני בדרכי למעלה, לאן, אם אני אקח את זה אחורנית, הרמה הראשונה של שלב 4 נמצאת כאן וטיפה מעליה יש לנו עוד שלב ארבע שנמצא כאן. אלו הרמות כרגע של היעדים של פיבר. אם אני מסתכל מה קורה מתחת לפני השטח, אפשר לראות שפיבר נכנסה כעת למצב של קיצון, פאוור 81. הסימן האדום הזה אומר שבגלל העלייה החזקה הזאת, היא פרצה את מחסום רצועות TOT, שגם זה כשלעצמו אמור להחזיר את המניה אחורנית. אם אנחנו נסתכל כאן על הרצועות ונתקדם לחלק האחרון, נוכל לראות על מה אני מדבר. יש לנו פה שטח סטרילי. שימו לב, כל פעם שהמניה מגיעה אל השטח הסטרילי היא נדחפת או למטה או היא מדשדשת והרצועה עולה מעליה. כרגע, בגלל העלייה החזקה שלה, המניה פורצת גם את המחסום של הרצועה הגבוהה ביותר, שזה אחוזים בודדים, אולי שני אחוז, אולי שלושה אחוז מהמקרים שהמנייה עושה את הדבר הזה, לכן זה כשלעצמו צריך להביא את המנייה או לדשדש, כך שהרצועות ימשיכו לעלות ואז למעשה המחיר ירד מתחת לרצועה, או שהיא תרד. ואם היא תרד, היא למעשה אמורה לרדת לאזור הזה. 41 דולר כרגע ב-47, 41 דולר, שלב 4 של המגמה עולה שוב אפשרות להתחבר אל המניה, וכשאני מסתכל על מעצמת הכסף, אני רואה בהחלט תאימות מלאה. זאת אומרת, כל המניות שראינו עד עכשיו, 4 וזאת החמישית, כולם מעצמת הכסף, מאשר את הפריצה. כולם עם מצב של קיצון כרגע ויש לנו עוד מלא מלא מניות כאלו שמגיעות למצב של קיצון. PACW, שימו לב על המרחק שלה מהיכן שהיא הייתה בשיא שלה, כרגע היא באזור ה-30, בשיא שלה היא הייתה בערך ב-60, זאת אומרת כביכול עד שתגיע תגיע לשיא יש לה עוד 100%. עכשיו בואו נראה מה קורה במניה הזאת, גם היא אפשר לראות מדשדשת, גם אצלה היה לנו קו גבול באזור הזה, שאותו היא פרצה פעם אחת וחזרה, בחזרה, זה לא מבטיח לנו שלא תעשה את אותו דבר גם באזור הזה. אפשר לראות את המהלך שהמניה הזאת עשתה בחודשים האחרונים, וכרגע היא פורצת ועולה אה, מעל הרמה הזאת, שזה 1, 2, 3 מגמה עולה על גרף יומי, כשהיעד שלה הוא כרגע אוטוטו אל האזור הזה, שאם גם תפרוץ אותו, ייתן לה עוד כוח להמשך, ומעל זה יש לנו למעשה כמעט את המשוכה האחרונה, אפשר לראות שזה גם קו גבול 1, 2, 3, 4, עלייה מעל האזור של 32.5, והדרך משוחררת כמעט עד 42. מה קורה מתחת לפני השטח אז אפשר לראות שמבחינת הפאוור המניה מגיעה כבר ל-88 ומבחינת מעצמת הכסף בהחלט נראית מאוד מאוד מרשימה P-A-C-W והמניה השלישית כאן והאחרונה מניה טילרי נדמה לי שטילרי היא נמצאת עדיין באזורים הנמוכים ביותר שלה בשנה האחרונה. בשיא שלה, כמו שאתם רואים, היא הייתה אי שם באזור של ה-70 דולר, היום היא 3.5 דולר. אני מזכיר לכם שטילרי היא מהענף של הירוקים וקנאביס, כאשר אפשר לראות מה היא עשתה היום. הנה היא פורצת, אחד. 2, 3, זה עדיין לא מגמה עולה על גרף יומי אבל זה ניצוץ ראשון למה שטילרי מסוגלת לעשות ואם אני ארים את הקו טיפה יותר למעלה לאזור של שלב 4, תראו איפה היא נמצאת או איפה היא הגיעה בדיוק לשלב 4 של המגמה היורדת אחד 2, שלוש 4. זאת אומרת 3, 50, 3, 60. זהו האזור של קו גבול, למרות שהיא פרצה פה ויצרה מגמה עולה בחלק הזה, בבורסה תהיה חכם, לאו דווקא צודק, ואם יש לך כאן קו גבול, אתה תמיד תתייחס לקו הגבול ותרצה לראות את המניה עולה מעל קו הגבול. אם אני מסתכל מתחת לפני השטח, שימו לב שטילרי אין לה מצב של קיצון, מצלמת הכסף בהחלט נראה מצוין, זאת אומרת... פה המגבלה שלי זה קו הגבול אליו המניה הגיעה עכשיו, אני צריך לראות אותה חוצה את קו הגבול ואז עדיין יישאר לי איזשהו אה, פוטנציאל עד אשר המניה תיכנס למצב של קיצון ואולי למצב של טיוטי. אה, אז אלו המניות, תרשמו לפניכם, תעקבו אחר המניות האלה, אלו מניות שבהחלט יכולות להיות מאוד מאוד מעניינות לגבי ההמשך שלהם. קו הגבול בטילרי, כמו שאמרתי, 360. בואו נעבור עכשיו למיתוח של השווקים. זה מה שקורה כרגע בארצות הברית, כשהנסדק ראינו אותו כבר ב-4% עלייה, וכמו שהבטחתי לכם, התשובה שאני הולך לתת לכם עכשיו תפתיע אתכם. בואו נסתכל.